וברוכים הבאים לכנס הזה שכותרתו יחסי ישראל-אירופה, האתגר, הפוטנציאל ומימושו. שמי מואב ורדי, אני עורך חדשות החוץ ומגיש תוכנית העולם היום בכאן 11, והכנס המקוון היום הוא יהיה ראשון בסדרה, והוא גם נצפה במקביל בישראל, אירופה וארצות הברית. יהיו איתנו כאן היום שרים וחברי פרלמנט מאירופה ומישראל, אנשי משרד החוץ, אנשי אקדמיה, פעילי החברה האזרחית, כל זאת כדי לנסות ביחד לברר למה בכלל כדאי לישראל להשקיע בשיפור יחסיה עם אירופה, ומה הרווחים שיכולה ישראל לקבל מכך גם במצב הנוכחי. אנחנו נבקש לבחון גם את האפשרויות השונות למימוש הפוטנציאל הטמון בפיתוח הקשרים האסטרטגיים הקרובים בין ישראל לאיחוד האירופי. ולפתיחת הכנס אני רוצה להזמין את ג'וליה אוברמייר. ג'וליה היא לשעבר חברת הפרלמנט הגרמני הבונדסטאג, וכיום מנהלת הקרן המארחת, קרן הנס זיידל בישראל. ג'וליה, פליז. The Honorable Minister of State, Dr. Florian Herrmann, the Honorable Minister Tsachi Yanekbi, the Honorable Minister Alan Schuster, Mr. Chairman, the Hans Seidel Foundation, and Honorable Member of the European Parliament, Markus Ferber, the Honorable Member of the German Bundestag and Deputy Head of the CDU-CSU Parliamentary Group, Gitta Connemann, the Honorable Member of Knesset, Co-Chair of the EU Friendship Group, Radher Kamalmre, Your Excellencies, distinguished panelists, ladies and gentlemen, Shalom, Grüß Gott, good evening, and welcome from Tel Aviv to our first online event on Europe-Israel relations. Hans Seidel Foundation Israel has been working on fostering the binational relations between Israel and Germany since the establishing of our Jerusalem office in 1979. The foundation, which is politically aligned with the German Bavarian CSU party, works in Germany and abroad in the service of peace, democracy, and development. Hans Seidel Foundation Israel has shaped people-to-people exchange and promoted the binational dialogue between relevant multipliers in Germany and Israel for over 40 years. For the past several decades, the process of European unification has progressed further. The European Union and European citizenship were created. The euro was introduced as the common currency. Numerous member states joined the EU, and despite the fact that some of them are struggling to leave, the European Union today unites a population of about 447 million inhabitants, which is 5.8% of the world's population, who operate in a common internal market. The EU, excluding the UK, had a nominal gross domestic product of around $15.5 trillion in 2019, which corresponds to around 18% of the global nominal GDP. The European Union is playing an increasingly important role in almost all international issues concerning economy, research, agriculture, fishery, cultural exchange, and foreign policy in the region. Europe does matter for Germany and for Israel. Europe is relevant for Israel in many ways regarding trade, science, tourism, and in the light of shared values of democracy. Today, we want to discuss the potential and also the challenges that lie in the relationship between Europe and Israel. I thank you all very much for joining us in this dialogue, and I also thank our partner Ra'anan Elias and the team Harit Gimple and Eitan Dotan for making this event possible. I wish us a fruitful discussion. Let's tap the potential of Europe-Israel relations. ועכשיו אני רוצה להזמין את מי שיזם את הכנס הזה, רענן אליעז, הוא המנכ״ל המייסד של מה שכונה בזמנו האיפק האירופי, התנועה פרו-ישראלית באירופה. הוא הוביל ארגונים שונים בהם אלנט, רשת המנהיגות האירופי והפורום לדיאלוג אסטרטגי. אני רוצה להזמין את רענן לשאת מספר מילים. רענן, בבקשה. תודה מואב, ותודה רבה לג'וליה אוברמייר וקרן הנס זיידל בישראל, שנרתמה לקדם את האג'נדה החשובה כל כך של קידום יחסי ישראל עם האיחוד האירופי.
אני שמח לציין שבין הצופים הרבים בכנס יש משתתפים מלא פחות מ-10 מדינות. בראש ובראשונה מישראל, קהל היעד הראשון בחשיבותו עבורנו, יוזמי הכנס, ישראלים מקבלי החלטות, מובילי דעה מהכנסת, מהממשלה, אנשי תקשורת, ראשי ארגוני החברה האזרחית, אנשי משרד החוץ בארץ וכן שגרירי ישראל באירופה. גם באירופה משתתפים רבים מתעניינים בדרכים לקדם את היחסים. נציגי האיחוד האירופי בבריסל, מנהיגי הקהילות היהודיות בצרפת, פולין ושוויץ, אנשי ממשל, מסחר ואקדמיה שמצטרפים אלינו מגרמניה וספרד. תודה לכם על השתתפותכם. חשוב לי גם לציין ולהודות לאותם מנהיגים בקהילה היהודית האמריקאית, שישראל יקרה לליבם ומצטרפים למאמץ הזה. יש איתנו היום אנשים מהחוף המערבי והמזרחי, ואפילו כמה מהאמצע, דטרויט, שיקגו. במיוחד בימים האלו, המאתגרים כל כך, מבחינות רבות, חיוני לפתח קשרים קרובים ואסטרטגיים בין ישראל ובעלות בריתה באירופה. בראש ובראשונה, האיחוד האירופי. מתוך הבנה שהדבר יתרום לחוסנה של מדינת ישראל, ולעתיד טוב יותר עבור אזרחיה. אנחנו ימים ספורים לפני הבחירות בארצות הברית, תהיינה, תוצאותיהן אשר תהיינה, אנחנו מקבלים אין ספור תזכורות. גם אם השותף האמריקאי הוא הראשון בחשיבותו, ארצות הברית מתמודדת עם אתגרי ענק בזירה הבינלאומית, סין, רוסיה וכדומה. ולכן חשוב לישראל שתהיה לה יותר מבת ברית אחת. אני רואה שליחות אמיתית בקידום שיתוף הפעולה בין ישראל לאירופה. אני מבקש לאחל דיון פורה. אני מקווה שנעורר ונניע מכאן מהלכים ויוזמות שיובילו לפעילות מוגברת וליצירה משותפת שתהווה win-win בשלל תחומים, הן עבור ישראל והן עבור אירופה. נצא לדרך. לישראל ואירופה מערכת יחסים מיוחדת. מערכת המבוססת על סט ערכים ותפיסות עולם מקורבות. קרבה גיאוגרפית וקשרי מסחר לאורך השנים. יש שיגידו, קשר טבעי. אירופה היא מקור התנועה הציונית וקור מחצבתו של חלק גדול מהעם בישראל ומיהדות התפוצות. רבים בישראל שואפים להתקרב למודל האירופי בכל הקשור לתחומי חברה, כלכלה, חינוך ותרבות. האיחוד האירופי הוקם אחרי מאות שנות מלחמה ושיאן שתי מלחמות עולם עקובות מדם, עם עשרות מיליוני הרוגים וחורבן שהמיתו ברחבי היבשת. מדינות שהיו אויבות מושבעות מצאו את הדרך לשיתופי פעולה ודרכי שלום. אירופה הפכה לגורם משמעותי במאזני הכוחות בעולם. התופעה של האיחוד האירופי, שבכלל של תהליך אינטגרציה אירופית, היא תופעה מאוד ייחודית בעולם. אין לה אך ורע. בשום מקום אחר בעולם מדינות לא ויתרו על חלקים מהריבונות שלהן והעבירו אותן לסמכות מעל המדינה, שהיא מחוקקת חוקים. לא בלעדית, כן? גם המדינות ממשיכות לחוקק חוקים. אבל היום אנחנו במצב שרוב החוקים יוצאים מהאיחוד האירופי. יש פרלמנט אירופי. האיחוד האירופי הוא שותף הסחר הראשי של מדינת ישראל. אין שום גוף אחר שמתקרב אליו. הכלכלה שלנו היא כלכלה מוטת ייצוא. שליש מהכלכלה שלנו מסתמך על זה שאנחנו מייצאים מחוץ לישראל. ושותף הסחר המרכזי של ישראל הוא האיחוד האירופי. זה כשני עשורים ובייחוד בעשור האחרון נמצאים יחסים מיוחדים אלה במה שנראה כמסלול התרחקות. פערים מדיניים הולכים וגדלים באשר לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני הפכו לגורם בולט המשפיע על יחסי הציבור לאיחוד האירופי. הוא נתפס כיריב. מה שהציבור בישראל רואה זה את הפוליטיקה. ואין לו הרבה ידע ואין לו מודעות לאושר היחסים הכלכליים והמדעיים והתרבותיים ובתחום החינוך וההשכלה הגבוהה ובכל שפע התחומים שאנחנו משתפים פעולה ומאוד יוצאים מורווחים מהקשר עם האיחוד האירופי. את זה הציבור לא יודע. הקשר של ישראל עם האיחוד האירופי הוא יעד אסטרטגי מהמעלה הראשונה. האם ישראל עושה מספיק בניסיונותיה לשמר ולחזק אותו? And like in any relation, if you want to keep it in a good manner, you have to invest in it. Germany has been investing in the relationship with Israel for many decades. At the end, it's between people. עבדתי בוושינגטון, בארגון APAC, הלובי הפרו-ישראלי המוצלח בעולם, והייתי עד
להשקעה הכבירה, הן של ממשלת ישראל והן של החברה האזרחית, הקהילה היהודית האמריקאית, בקשרים בין ישראל וארצות הברית. אם ישראל תשקיע עשירית ממה שהיא משקיעה בארצות הברית, בקשריה עם האיחוד האירופי, היא תתרום לביטחון החברה הישראלית ולחוסנה לאין שיעור. אני חושבת שהציבור בישראל בעצם יכול לדרוש מהפוליטיקאים למדר את הפוליטיקה ולהשאיר את הפוליטיקה בנתיב שלה, ולאפשר ליחסים הכלכליים וליחסים הפונקציונליים עם האיחוד האירופי לעלות על דרך המלך. ישראל תרוויח מזה. הפירות שישראל יכולה לקטוף כתוצאה מאסטרטגיה סדורה וארוכת טווח מול האיחוד האירופי, ולא רק התנהלות טקטית, הם אדירים. השאיפה לעתיד טוב יותר. המשימה היא של מנהיגי המדינות. אבל המציאות של השנים האחרונות מראה שלא מעט שינויים צמחו מלמטה, מהדחיפה של העם וקהלי הבוחרים. אנחנו מתחילים. ראשון הדוברים היום הוא השר דוקטור פלוריאן הרמן, ראש נגידות המדינה של מדינת בוואריה בגרמניה. הנה דבריו, בבקשה. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde Israels und Bayerns. Zunächst möchte ich Ihnen auf diesem Weg herzliche Grüße von unserem Ministerpräsidenten Dr. Markus Söder übermitteln. Die engen Beziehungen zwischen Bayern und Israel sind etwas Besonderes und Kostbares. Die heutige Veranstaltung unterstreicht die freundschaftlichen und festen Bande, die Israel und Bayern geknüpft haben. Seit 2011 haben wir in Bayern das einzige israelische Generalkonsulat in ganz Europa. Eine große Ehre für den Freistaat. Wir sind dankbar für die hervorragende Zusammenarbeit und die daraus entstehenden Impulse für eine gute Zukunft für die Menschen in unseren Ländern. Bayern wünscht sich einen kontinuierlichen Ausbau der Partnerschaft mit Israel in allen gesellschaftlichen Bereichen und relevanten Politikfeldern. Deshalb haben wir seit 2017 ein bayerisches Büro in Tel Aviv als modernen Ort der Begegnung für Politik und Wirtschaft, für Wissenschaft, Kultur und Bildung. Bayern und Israel sind Global Player, Pioniere für Hochtechnologie und den digitalen Aufbruch. Deshalb sind unsere Länder ideale Kooperationspartner. Bayerische Unternehmen und israelische Startups ergänzen sich und können gemeinsam am besten ihre Innovationspotenziale entfalten. Bei Forschung und Entwicklung, Digitalisierung und Unternehmensgründungen steht Israel weltweit an der Spitze. Die Bayerische Hightech-Agenda bietet hier zahlreiche Anknüpfungspunkte, um künftig noch enger zusammenzuarbeiten. Gerade in diesen unruhigen Zeiten sage ich hier ganz bewusst, die Menschen in Bayern und die bayerische Staatsregierung stehen fest an der Seite Israels. Wir teilen die gleichen demokratischen und rechtsstaatlichen Werte. Existenz und Schutz des Staates Israel gehören in Deutschland zur Staatsräson. Jüdische Kultur und Lebensweise sind glücklicherweise wieder fest in Bayern verwurzelt und unverzichtbarer Teil unseres Lebens. Jegliche Form von Antisemitismus zu bekämpfen, gehört zu den Grundprinzipien des Freistaats. Es ist Teil unserer historischen Verantwortung gegenüber dem Staat Israel und Teil unserer Verantwortung für Demokratie, Freiheit und Frieden in unserem Land. Freundschaft wächst, wenn wir miteinander leben, Erinnerungen wachhalten und zusammen in die Zukunft blicken. In Bayern gehört beides zusammen. Eine lebendige Erinnerungskultur, auch an die dunkelsten Phasen unserer Geschichte, und eine starke bayerisch-israelische Partnerschaft für die Zukunft. Die Lage im Nahen und Mittleren Osten verfolgen auch wir in Bayern mit Sorge und unterstützen die Bemühungen der Bundesregierung, zu einem Abbau der Spannungen beizutragen. Deshalb begrüßt Bayern auch die kürzlich formell vollzogene Normalisierung der Beziehungen zwischen Israel und den Vereinigten Arabischen Emiraten sowie Bahrain. Diese Entwicklung zeigt, dass ein friedliches Miteinander der Länder im Nahen und Mittleren Osten möglich ist. Ich hoffe, dass diese positive Entwicklung auch dem Nahost-Friedensprozess neue Impulse verleihen kann.
Für Israel und Bayern gilt, der beste Weg, die Zukunft vorauszusehen, ist, sie selbst zu gestalten. Ich bin dankbar dafür, dass wir sagen können, Israel und Bayern gehen die Herausforderungen der Zukunft in vielen Bereichen gemeinsam an. Ich wünsche Ihnen allen einen interessanten Abend. עכשיו אנחנו שמחים מאוד לארח את שר ההתיישבות ואיש הליכוד, מר צחי הנגבי. מר הנגבי, השאלה הראשונה שלי אליך, האם בכלל לדעתך נכון לישראל להשקיע בחיזוק היחסים עם האיחוד האירופי? אני בכנסת מאז 1988, בכל התפקידים שמילאתי בשמונה משרדי ממשלה, יו"ר ועדת חוץ וביטחון, תפקידים נוספים בתחום המדיני כמו סגן שר החוץ, בכולם, למעשה היה לי קשר עם מדינאים אירופאים, ולכולם אמרתי מה שאני אומר לך. החיבור בין ישראל לאירופה הוא חשוב, הוא טבעי, והוא ממצה חלק מאוד קטן כרגע מן היכולות, מן הפוטנציאל שלו. אבל זה חיבור חיוני, אני מקווה שהוא יתעצם. הסיבה שהפוטנציאל הזה איננו מתממש במלואו, הייתי אומר אפילו לא ברובו, זה איזושהי התמכרות של הנהגה באירופה, בעיקר באיחוד האירופי, לרצון, רצון לגיטימי, בא ממקום טוב, לנסות ולכפות את השקפת העולם האירופאית בתחום של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אמרתי לא פעם ל-High Commissioner, הנציבה העליונה מוגריני, שאיתה הייתי בקשר לאורך שנים, שחייבים לעשות הפרדה בין החיבור הכלכלי לישראל, שיתוף הפעולה, היחסים באין ספור נושאים אזרחיים, ומחלוקת מדינית שקיימת. הישראלים רוצים יותר מכל אירופאי להגיע לשלום עם כל שכנינו. אבל אנחנו גם יודעים את המחיר, את הסכנות, את האילוצים. זה עניין ישראלי. לא האירופאים יחליטו עם שתי מדינות או לא שתי מדינות, עם ויתור כזה, עם לא ויתור כזה, עם חלוקת ירושלים או לא חלוקת ירושלים. תעשו הפרדה. עכשיו, האירופאים לא עשו את ההפרדה הזאת, ולכן עדיין יש יותר מדי מכשולים בדרך לחיבור. אנחנו בסך הכל אופטימיים, כי אנחנו רואים שלמרות המחלוקות האלה, עדיין שותפת הסחר הגדולה ביותר של ישראל היא אירופה. ועדיין יש באמת מגוון רחב של שיתופי פעולה. אנחנו לא הצלחנו לצערי לשכנע מנהיגים באירופה ובאיחוד האירופי, שאולי דווקא המעורבות היתרה שלהם מעכבת את הפתרון של הסכסוך. כי ככל שהם נותנים לפלסטינים תחושה שיש להם גיבוי אירופאי, הפלסטינים יותר עיקשים, יותר סרבנים. אני לא יודע איך לשכנע יותר, ראש הממשלה שלנו נפגש עם כל מנהיג אירופאי, ויש יחסי הערכה הדדיים בינו לבין מרבית המנהיגים באירופה, בשנים האחרונות עוד הרבה יותר מאשר אי פעם בעבר, על האיחוד האירופי, בשונה מהרבה מדינות באירופה, עדיין מקובע. מר נגבי, אתה טוען שהסיבה למצב הנוכחי היא העמדות הפוליטיות של האיחוד האירופי. אני רוצה לשאול אותך, האם ההתפתחויות של השבועות והחודשים האחרונים, הנורמליזציה של ישראל עם מדינות שונות, מדינות ערביות במזרח התיכון, יכולות באיזשהו מקום להוות שינוי שישבור את הפרדיגמה הזאת ויאפשר לנו לנצל את הפוטנציאל עם אירופה? מה שקרה בשבועות האחרונים, הסיפור של פריצת הדרך מול מדינות ערביות נוספות ומוסלמיות, באזור המפרץ ובעתיד לא רק במפרץ, לדעתי יכול לסייע לאירופאים להבין שיש כאן דרמה. את הדרמה הזאת צריך לפרש באופן כזה, שזה לא אומר שאירופה צריכה לוותר על העקרונות המדיניים שלה. ההפך. אבל היא יכולה to let go, לתת לישראלים ולערבים לממש ביחד את העולם החדש הזה של חיבור. כי זה מה שיביא את הפלסטינים בסוף. כשהפלסטינים יראו שגם מדינות ערב וגם מדינות אירופה לא יחלצו אותם מהמבוך הזה, אלא רק הם, באימוץ מדיניות קצת יותר ריאליסטית, יחזרו לסלול נתיבות ללב של הישראלי, אנחנו נמצא את עצמנו כולנו במקום טוב יותר. מאוד שמחתי להיות מוזמן לכנס וגם ליטול בו חלק.
בדרך הזו, שבגלל הקורונה אנחנו מקיימים את המפגשים האלה באופן מקוון, אבל בסוף זו דרך בעיניי מאוד מאוד יעילה לחזק את החיבור בין החברה האזרחית, גם הישראלית, גם האירופאית, עם אנשים שהם מקבלי החלטות בישראל, חברי ממשלה, חברי כנסת, וגם באירופה, ובסופו של דבר להעצים את הידע שיש בציבור על שיתוף הפעולה החשוב הזה בינינו לבין האיחוד האירופי. בסוף מדובר באנשים שככל שהם מבינים אחד את השני יותר, וככל שהם מייצרים יותר מנגנונים של מפגש, של עמדה ושל דעה, הדבר הזה מעצים את הסיכוי שנעשה דברים טובים, משותפים, יחד, דברים שמחזיקים מעמד לאורך הרבה שנים. השר צחי הנגבי, תודה רבה לך על הדברים הללו. עוד מעט נתכנס כאן לשיחה בפאנל המיוחד שלנו לדיון בשאלות על הקשרים בין אירופה לישראל, אבל רגע לפני כן אנחנו רוצים להאיר זווית אחרת ביחסים הללו. כשאנחנו מדברים על הקשרים בין ישראל לבין אירופה, אנחנו מתמקדים בדרך כלל בקשרים בין הממשלות, בין משרדי החוץ, אבל יש חשיבות רבה גם לעבודה הפרלמנטרית בשני הצדדים, בקידום שיתופי פעולה, אגודות ידידות פרלמנטריות, ובעיקר ביכולת לקיים מערכת חיה, נושמת, של דיאלוג קבוע וקשרים על בסיס אישי. ועל כך אנחנו רוצים לשמוע שניים, חבר הפרלמנט האירופי מרקוס פרבר, יושב ראש קרן הנס זיידל, וחברת הכנסת רדיר כמאל מרח, יושב ראש קבוצת הידידות בכנסת. הנה. Herr Vorsitzender Ferber, was verbindet Sie persönlich mit Israel? Natürlich, wie jeder Deutsche, ist man an der Geschichte Israels sehr interessiert. Und einer wie ich, der sich sehr gern mit Geschichte auseinandersetzt, hat natürlich auch von der Staatsgründung bis heute viele Meilensteine Israels mitverfolgt. Aber ich hatte auch mehrmals die Gelegenheit, den Staat zu besuchen durch verschiedene Gruppen, die mich eingeladen haben. Und das hat mir doch ein sehr breites Bild gegeben, das ich von Israel Gott sei Dank heute habe. Welche Rolle kommt den Parlamenten zu bei der Gestaltung der Beziehungen zwischen Europa und Israel? Ich denke, wir müssen uns über eines im Klaren sein. Der Staat Israel ist die einzige parlamentarische Demokratie im Nahen Osten. Und insofern kommt der Zusammenarbeit von Abgeordneten eine ganz besondere Bedeutung zu. Ich war selber im Europäischen Parlament für mehrere Jahre hinweg Mitglied der Delegation zu Israel. Aber auch wir als Hans-Seidel-Stiftung pflegen den Austausch der Parlamentarier sehr intensiv, weil dadurch wird etwas lebendig, was uns miteinander verbindet. Die Demokratie, das Rechtsstaatsprinzip, die offene Gesellschaft, das ist eigentlich das Muster für die ganze Region. Was ist Ihre Vision für die Beziehungen zwischen Israel und der EU? Zunächst mal gilt, Deutschland und Israel haben immer besondere Beziehungen und sollen die auch immer haben. Aber auch die Europäische Union ist aufgefordert, mit Israel in einem engen Austausch zu stehen. Wir haben es mit Partnern mittlerweile leider zu tun, außerhalb der Europäischen Union, die die Existenz des Staates Israel massiv in Frage stellen, auch heute noch. Und wir als Europäer, denke ich, können mit unserem Netzwerk an Beziehungen aus historischen Wurzeln heraus einen Beitrag dazu leisten, die Region insgesamt zu befrieden. Wenn ich nur ein Beispiel nehmen darf, das Atomabkommen mit dem Iran war eine europäische Initiative, die leider von der aktuellen Administration in den USA torpediert wird. Aber damit wollten wir auch einen Beitrag zur Stabilisierung des Raumes und zum Schutz des Staates Israel leisten. Das weiter fortzuführen, wollen wir nicht nur auf europäischer Ebene, sondern auch als Hans-Seidel-Stiftung erreichen. Herr Vorsitzender Ferber, vielen Dank für Ihre Teilnahme heute. חברת הכנסת כמאל מריח. נכנס לכנסת לא מזמן, מאוד נמרצת, עם אג'נדות מאוד חשובות לקדם, המיעוטים, נשים. למה אירופה? כי אירופה חשובה לנו. אם נסתכל ברמה מדינית ונסתכל על הזהות הייחודית שלי כאישה, כבת למיעוטים, דרוזית, באה מהחברה הדרוזית וגרה בפריפריה, שמבינה היטב את המורכבות של החברה הישראלית, את העושר שלה, את הפלורליזם שבה, אני חושבת שאני הפנים היפות, החדשות, הנכונות של מדינת ישראל, שהתברכה בנבחרי ציבור מכלל סיעות הבית. כלומר, יש ימין ויש שמאל ויש ערבים ויהודים, אבל כולנו כנבחרי ציבור צריכים לטפח את היחסים שלנו עם אירופה, עם האיחוד האירופי, מתוך הבנה
לעובדה שלו יחסים אסטרטגיים חשובים לשני הצדדים, הן לאיחוד האירופי והן למדינת ישראל. מתוך הפרלמנט הישראלי, הכנסת, איך את רואה את האפשרויות של דיפלומטיה פרלמנטרית, גם לנוכח רוח לאו דווקא חיובית לפעמים בציבור כלפי אירופה? האירופה או האיחוד האירופי הוא דוגמה מצוינת ליחסים מורכבים ויחסים שעם הזמן התקררו, אם נסתכל נבחן במקרו פרספקטיב בשני העשורים האחרונים, כן קיימת נסיגה או פחות מתפחים את הקשרים המיוחדים והחשובים שלנו עם האיחוד האירופאי. דרך הדיפלומטיה הפרלמנטרית כנבחרי ציבור אנחנו יכולים להיות במשלחות. אני יושבת ראש משלחת הידידות של ישראל וגרמניה, אני יושבת ראש משלחת הידידות של ישראל ושוויץ, אני גם חברה בפרלמנטים של האיחוד האירופאי, כלומר אני מכירה ומקיימת מפגשים פורמליים ולא פורמליים עם שגרירים, עם דיפלומטים, עם אנשי ציבור מכאן ומאירופה, מתוך הבנה שבסופו של דבר יש דברים שונים, אך יש הרבה מן המשותף. אם נבחן את שני הגופים, את שני הצדדים, נראה שיש משותף גם מבחינת חברה, גם מבחינת ראייה, כלכלית, חברתית, והתפקיד שלנו לבוא תחת המטריה של דיפלומטיה פרלמנטרית, ולהתפח יחסים אלו, לפתח אותם, לבדוק איך דרך כנסים, דרך ימי העיון, דרך ועדות, דרך דיונים שהם ייתכנו ולא יהיו בהסכמה מוחלטת, וזה דבר נכון ובריא ומבורך ולגיטימי, שנחלוג ולא יהיו הסכמות ב-100% על כל הסוגיות, אבל דווקא המקום לבוא ולהקשיב ולדבר ולבחון יחדיו, מבחינתי זה כלי נהדר שאני מתכוונת להשתמש בו ולנצל אותו. בכנס שלנו אנחנו מתמקדים בפוטנציאל לא ממומש של היחסים. יש הסכמים שלא מיצינו אותם לגמרי, יש אינטרסים לישראל. איך האג'נדות שהכי חשובות לך מתחברות עם אירופה ועם הערכים האירופיים ומה שיש לאירופה להציע? אני מאוד מסכימה עם ההבנה שיש כאן פוטנציאל גלום ותמון אדיר של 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 חיזוק וחימום היחסים שלנו עם האיחוד האירופאי. ואני בתור אישה שמבינה שמגיעה מהפריפריה, שמבינה את הצימאון, הייתי אומרת, בקרב חלק מבני החברה הישראלית, למיזמים, לפרויקטים, לרעיונות גדולים של פיתוח כלכלי, אני מבינה שאנחנו צריכים לטפח את זה. בעשור האחרון, היחסים בין ישראל והאיחוד האירופי ידעו הרבה אתגרים, ודווקא המתיחות המדינית גדלה, וגם אפילו שימוש לעתים בשני הצדדים, של אחד את השני כשק חבטות מסוים. איך, לדעתך, אפשר להתמודד עם זה? נכון, ואני מצרה על כך שרוב אזרחי מדינת ישראל אינם מבינים או תופסים בעמדה עוינת כלפי האיחוד האירופאי ואינם מבינים את המשמעויות ואת ההשלכות של קירור היחסים בינינו לבינם. וזה דבר שנוגע, אם תשאל כל דיפלומט, זה דבר שנוגד את התפיסה הרחבה הגבוהה יותר של כך שהאיחוד האירופאי אינו באמת תופס בעמדה עוינת, הרי זו לא חלוקה דיכוטומית של בעד או נגד ישראל. יש כל כך הרבה החלטות ויש כל כך הרבה, יש מדיניות שמיושמת שהיא כן מטיבה עם ישראל, שנכון לנו להאיר אותה, להדגיש אותה ולדבר אותה. יש גורמים בימין כאן וגם באירופה שמנצלים זאת, ודווקא מאירים באור שלילי את היחסים האלו ומדגישים את השוני בין שני הגופים. בתוך הזירה הבינלאומית יש מחלוקות ויש אינטרסים, והאתגר הגדול לבוא ולדלג על המכשולים, לדלג על האתגרים, לזהות את הבעיות ולחפש את המשותף. כי משתנים קיימים כל הזמן. על ישראל להבין כמדינה וכמדיניות את חשיבות היחסים, להגדיר מה המטרה מיחסים אלו, מה היא רוצה מאירופה, איך היא תופסת את אירופה. כי אירופה היא השכן הטוב. ואצלנו יש פתגמים בערבית על שכנות, שכנות טובה היא דבר נכון. אם ישראל תשכיל להבין את החשיבות של היחסים אלו ותשכיל לטפח נכון את יחסים אלו, אני מאמינה שבסופו של יום זה ווין ווין. היום את נמצאת בכנסת. האם את יותר אופטימית או פחות לאור הנוכחות שלך כאן ומה שאת רואה מכאן? אני אדם אופטימי מטבעי.
אחרת לא הייתי כאן. אני מאמינה שבסופו של יום, גם ברמה אינטימית שלנו כישראל, כחברה, יבוא גל שיאחד אותנו בחזרה. אנחנו כרגע סובלים מפילוג ברמה חברתית, ברמה פוליטית, מאי יציבות מאוד רצינית, אבל אני מאמינה שיבוא יום של הבראה, שנחזור ונבריא את עצמנו הן כחברה והן כמדינה, והדבר כן ישפיע לטובה באופן פוזיטיבי על יחסינו, על יחסי החוץ שלנו. אני רוצה שנבחר נכון את נבחרינו, את הדיפלומטים שלנו, את נבחרי הציבור שייצגו אותנו מחוץ למדינה. ויש לנו עם נהדר, יש לנו נבחרים נהדרים, ויש לנו חברה פלורליסטית עשירה, יש לנו פסיפס אנושי מאוד מגוון, שהאתגר שלנו הוא באיזה אור נוכל להאיר אותו החוצה. וזה האתגר שלי כרדיר שאני לוקחת אותו על עצמי. תודה רבה, והרבה הצלחה. תודה רבה. אז עד כאן על העבודה הפרלמנטרית. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע שיחה נוספת שקיים רענן אליעז, הפעם עם שר החקלאות ופיתוח הכפר, חבר הכנסת אלון שוסטר, הנה. כבוד השר, אלון שוסטר, שר החקלאות של מדינת ישראל, האם כדאי לישראל לחמם את היחסים עם האיחוד האירופי? כן, לא ספק. אני משוכנע. שמדינת ישראל בריאה הלאומית, ההיסטורית, הכלכלית, התרבותית, וגם בהקשרים חקלאיים קונקרטיים, חובתנו לייצר קשרים מורכבים עם האיחוד האירופי. אירופה היא כאן, היא לידינו. אירופה נותנת לנו דוגמה, האיחוד האירופי נותן לנו דוגמה לקונפדרציה של מדינות, אני חושב שאנחנו, מדינת ישראל, שנמצאת על סיפו של יצירת מציאות חדשה, אני נזהר לומר מזרח תיכון חדש, אבל מציאות חדשה ומעוררת תקווה במזרח התיכון, על מה היא תתבסס? בסופו של דבר היא תתבסס על יצירת גשרים וקשרים ומחויבויות שונות בתחומי ביטחון וכלכלה ותרבות וספורט וכו', בין מדינות שחיות קרוב אחד לשנייה. הדוגמה האירופית היא מתנה קונספטואלית למדינת ישראל. אפשר לקטר כמה שרוצים על עמדות פחות נוחות מבחינה מדינית או פוליטית, אבל אירופה כאן ותמשיך לתת לנו דוגמה איך אפשר להתנהל בעולם תרבותי ופתוח. אנחנו יכולים ללמוד מאירופה את סוד הקסם של הגבולות הפתוחים יחסית, של שיתוף במידע, של תנועת סחורות חופשיות, כל זה בלי לפגוע, וזה נושא שהוא קריטי לחקלאות, בלי לפגוע ביצרן המקומי, בלי לפגוע עם נושא הכללה בטיפוח הישויות המקומיות, במסורות השונות. אני חושב שאנחנו מצווים היום בתחילתה של המאה ה-21, לשים לב לאתגרים האדירים שבפניהם עומדות הדמוקרטיות שלנו. אני חושב מרכז המתון, המרכז המחויב הומניסטית, מוצא שותף, חייב למצוא את השותפים המקבילים באירופה. אירופה עבורי זה העולם המעמיק, העולם שלא נסחף אחר עמדות קיצוניות, אחר פופוליזם, אחר רדידות. בהקשר הזה אני אופטימי. אני אופטימי משום היכולת שלנו כיהודים וכמדינת ישראל להיות מצד אחד רדיקליים בקונספטים האינטלקטואליים שלנו, אבל מחויבים מסורתית אל ההיסטוריה ואל העתיד, מייצרים מין שילוביות מאוזנת, נכונה, לא קפריזית, שלוקחת בחשבון גם את השונות של בני האדם על האתגרים שלה, אבל גם את היופי העצום של המגוון האנושי. תודה רבה. הרבה הצלחה בתפקיד בהמשך הדרך. תודה רבה. ועכשיו, כדי לדון בשאלות שאותם רוצה ללבן הכנס, אנחנו מארחים כאן פאנל מכובד ובכיר
שלום, אנה עזרי, סמנכלית משרד החוץ, מנהלת אגף אירופה לשעבר שגרירה, גם ברוסיה, גם בפולין, גם באוקראינה. שלום, אנה. שלום. דן מרידור, כמעט אין צורך להציג, ובכל זאת, לשעבר שר בממשלה במגוון תיקים בכירים, סגן ראש הממשלה. שלום, מר מרידור, תודה שבאת. שלום. ורחל, דוקטור רחל פריד דבריס, את חוקרת ומומחית למשפט בינלאומי ואירופי במכללה האקדמית אונו, לשעבר גם סגנית המשנה ליועץ המשפטי לממשלה לענייני דין בינלאומי. שלום, תודה לכולכם שבאתם. דן מרידור, אני רוצה להתחיל איתך באיזשהו מבט על, כשאתה מסתכל על ישראל ואירופה במבט יותר היסטורי, איפה על הרצף הזה לדעתך אנחנו נמצאים היום? הסיפור של היהודים באירופה וגם ישראל ואירופה הוא סיפור נפלא וטרגי. שני הדברים גם יחד. במאה ה-19, 90% מהיהודים בעולם גרו באירופה. עד שאירופה התחילה להקיא אותם. פוגרומים ברוסיה בסוף המאה ה-19, במזרח, משפט דרייפוס במערב, יהודים התחילו לברוח מאירופה. מיליונים ברחו לארצות הברית, לדרום אפריקה, למערב אירופה. הציונות הציעה פתרון אחר. הרגישו שאירופה לא תוכל לשאת את היהודים יותר בסכנה בשער, וחשבה שנצליח להקים מדינה כדי להציל אותם, והציונות נכשלה. המדינה קמה מאוחר מדי, ויהודי אירופה הושמדו ברובם. זה הסיפור האסון הטרגי נורא באירופה. המשטרים המזעזעים ביותר, המשטר הנאצי ואחרים. מצד שני, אירופה זה המקור של הערכים הנעלים ביותר של האדם. חירות האדם, הדמוקרטיה, אירופה וגם ארצות הברית. אבל זה העולם, שלטון החוק, הכל מאירופה. הציונות נולדה באירופה, על בסיס העליית הלאומים באירופה במאה ה-19. אנחנו במידה רבה חלק מהעולם האירופאי. וכך בנינו כמדינה, לא לפי מודל ניו יורק, ולא לפי מודל בגדד, ולא לפי מודל פינלנד. המודל היה באמת אירופה הקלאסית, ורצינו לבנות מדינה עם הערכים האלה. לכן הקשר שלנו במערכת החינוך, למדנו את מולייר ואת שייקספיר, ואולי את גטה ודנטה, לא למדנו מה פיתחו באפריקה. את זה למדנו כאן, זה חלק מאיתנו. ולכן הקשר הוא הרבה יותר עמוק, הוא לא רק קשר פוליטי, דיפלומטי, כלכלי, שאפשר להגיע אליו. ביום המאבק הוא מאבק גדול בין העולם החופשי לבין עולמות אחרים. והערכים האלה, שאפשר לקרוא להם ערכים הערביים, אם תרצה, אמריקה, אירופה, של דמוקרטיה, של חירות האדם, זכויות האדם, שלטון החוק, עליונות המשפט, כל הערכים האלה שמאוד התחזקו אחרי מלחמת העולם השנייה, בגלל זוועותיה ומורותיה, נמצאים היום תחת מתקפה בכל העולם. ועולים מחדש משטרים שרצינו להאמין שלא יעלו יותר. עליית פשיזם בצרפת עם מארין לפן, משטרים במזרח אירופה שחלקם הולכים אחורה במקום קדימה עם הדמוקרטיה. מספיק לזכור מה קורה בהונגריה, פולניה, מקומות אחרים. אתה רואה עלייה של לאומנות, זלזול בערכים שהזכרתי קודם, התקפות עליהם. איפה ישראל במקום הזה? ישראל מקומה הוא בתוך העולם החופשי, בערכים אלה שאגב הם ברובם ערכים מאוד יהודיים. היהודים היו אלה שנלחמו על הערכים האלה בכל מקום כשהיו מיעוט. היום אנחנו לא מיעוט, ברוך השם. איפה הערכים האלה אצלנו? היהודים ניסחו את האמנות של זכויות האדם כמעט בכל מקום. ולכן מקומה של ישראל במונחים ההיסטוריים, המוסריים האלה הוא חשוב, ואירופה בחלקים הטובים שבה היא בעלת ברית חשובה שלנו. מעבר לכלכלה, יש לה גם חלקים מסוכנים. אנטישמיות שחוזרת, כן. ראינו את זה פה ושם. ישראל צריכה לנהל את מעשיה גם מתוך שיקולים אינטרסנטיים לגיטימיים של מדינה. אנחנו מדינה, אירופה חשובה, מסחר איתה, מעמדה הבינלאומי, אבל גם מתוך ערכים יהודיים, מוסריים. שני הדברים האלה, אירופה וישראל, סיפור מיוחד וחשוב. אנה עזרי, בהמשך לדברים של דן מרידור, אני אשאל את זה פרובוקטיבי. אולי אירופה היא, כמו שאומרים, העולם הישן. והיא פחות רלוונטית לחיינו מאשר המעצמה שבסופו של דבר מנהלת את העולם, שזה ארצות הברית, או שתגידי לי בתקווה שאני טועה. מאוד אוהבים, Eurobashing, תקיפה של אירופה, זה דבר די פופולרי בישראל. אבל
לדעת רובנו, כל מי שעוסק בנושא, אירופה משמעותית לא רק בצד הפרקטי של החיים, אלא בכך שאירופה וערכיה הם נותני תו תקן של מוסרי, של באמת דמוקרטיה ואיכות מוסרית של מדינות. אנחנו רוצים להיות שם. ולכן אירופה יותר חשובה מסך הכל חלקי היחסים החשובים מאוד שלנו איתה. עכשיו אני רוצה לרדת לרמת הפרקטיקה. את כדיפלומטית ששירתת באירופה וכמי שמנהלת את היחסים של ישראל איתה מתפקידך כיום, איפה את רואה את האזורים הלא ממומשים, השדות הלא חרושים? האזורים שבהם יש פוטנציאל לא ממומש עדיין, שישראל יכולה להרוויח מקשר טוב יותר עם אירופה. זה גם הדברים היותר בנאליים, כמו סחר וכמו תרבות וכמו חילופי תרבות. אני חושבת שאנשי האומנות שלנו קשורים לאירופה יותר חזק מאשר לכל האזורים האחרים. אבל אם אני מסתכלת קדימה, הפוטנציאל לא ממומש ולא בטוח בכלל ביחסנו עם אירופה, זה כיצד על רקע הוויכוחים בינינו אנחנו יכולים לפתח הידברות עם הדור הצעיר האירופאי, למצוא שפה משותפת ולהישאר בתחום הזה של רעיונות אירופיים והידברות עם אירופה. תסביר לי למה את מתכוונת, איך זה, דוגמאות, איך יכול דבר כזה לבוא לידי ביטוי. נגיד אני עכשיו איש הדור הצעיר, נגיד שאני צעיר, אני לא, אבל לצורך השיחה, אני אומר, אנה עזרי, אני רוצה עכשיו לפתוח דף חדש עם אירופה. מה ה-to-do list? מה אני צריך לעשות? אני חושבת שה-to-do list שלנו זה היכרות הדדית, אבל בגרסרוץ, בין החבר'ה הצעירים, כדי שהדור הבא שלא ייבנה, אנחנו צריכים לזכור שהשואה הולכת ומתרחקת מבחינת הזמן, שלא ייבנה על מה שנבנה פוסט מלחמת העולם השנייה, ימצא שפה משותפת, לשון משותפת, בשביל הלשון המשותפת הזאת, אנחנו צריכים להיות יצירתיים ודמוקרטיים בעיניי, ולדאוג למפגשים רבים ככל היות ניתן. על איזה פלטפורמה? זאת אומרת, זה משרדי החוץ צריכים לארגן, זה הממשלות, זה קרנות והחברה האזרחית, זה הפרלמנטים. זאת אומרת, חוץ מלקחת טיסה לברלין, לשבת שם במיטה ולהגיד, חברים, אני רוצה לדבר. מה, איך זה יכול לקרות? קודם כל, זה כל הרשימה שמנית לפני שנייה, זה גם וגם וגם, גם הממשלות צריכות לפעול, גם הרמה של השלטון המקומי צריכה לפעול, וגם ההידמרות. אנחנו קצת נתפסים כרגע באירופה בצורה סטריאוטיפית, לכן בתקווה שנוכל לממש את זה, אנחנו רוצים למשל מול גרמניה לחזור בשנה הבאה ואולי עוד מדינות על מה שהיה פעם פרויקט המטוס, זאת אומרת להביא מטוס מלא של של אירופאים צעירים או גרמנים או צרפתים או מי שיבחר, כדי להכיר אותנו יותר מקרוב, כדי לשבור את הסטריאוטיפים. תודה, אנה, עוד נשוב אלייך, דוקטור רחל פריד דבריס. בכובע שלך, שאת רואה גם את ההיבטים היותר, נאמר, ההתנהלות החוזית, משפטית, הסכמים, אסוציאציה, יש איזושהי תחושה שאירופה היא מאוד מעתירה מצד אחד, הסכמי אסוציאציה, שיתוף פעולה, המדעי, ומצד שני, מסתכלת בזכוכית מגדלת על כל מה שהוא שקשור בסיסוך הפלסטיני ולא תואם להשקפת עולמה. האם נגזר גורלנו כל הזמן להיות במחלוקת עם אירופה סביב העניין הזה, או שוב, אני אגזור מהשאלה שלי לאנה, יש מקומות שבהם אפשר עדיין לנצל את הפוטנציאל של שיתוף פעולה כזה גם במסגרת חילוקי הדעות הקיימים? ברשותך, צעד אחד אחורה, כמובן שנקודת המוצא אני מסכימה עם חבריי, שהיחסים בין ישראל לאיחוד האירופי חשובים מעין כמותם, בעיקר לישראל, בעיקר לצד הישראלי. בואו נזכור גם שישראל בתור מדינה צעירונת, הייתה בין הראשונות בעולם להכיר בחשיבות של הגוש הזה, שהוא היה טרי וחדש בשנות ה-60-70, בין ההסכמים הראשונים שנחרטו עם מדינות מבחוץ היו עם ישראל, ועד הסכם אסוציאציה שהזכרת בשנות ה-90, בשנות ה-90 גם יש את ההסכם עם הפלסטינים, מ-97.
צריך להתייחס לפיל שבחדר. הנושא הפלסטיני תפח לממדים שמאפיל על המון מהפוטנציאל הלא ממומש של הסכם אסוציאציה והסכמים אחרים. אז אם הזכרת למשל כל מיני שיתופי פעולה מדעיים, שמיים פתוחים, כל הדברים הללו קורים, לשמחתנו, אבל מעוקבים, סובלים. הסחר הישראלי למשל, אם לתת דוגמה, הביקורתיות של האירופים היא בעיקר על הסחר עם השטחים שבמחלוקת נקרא להם לצורך העניין, אבל זה זולג בצורה מזיקה לתוך ישראל, זה זולג ליחסים שלנו עם מדינות גם מחוץ לאיחוד, ובעניין הזה אני כן רוצה לתת תיקון קל לאופוריה מסוימת או הסתכלות מסוימת על האיחוד האירופי כשומר הדמוקרטיה, שומר זכויות האדם, בתחום שלי המשפט הבינלאומי או משפט הסחר העולמי, בהחלט אפשר לראות וצריך לראות לדעתי את האיחוד האירופי כמעצמה, מעצמת סחר בראש ובראשונה, אחת הגדולות בעולם, וגם המעצמה אחת הגדולות בעולם שסוחרת עם שטחים כבושים. בעניין הזה חייבים להודות על האמת שישראל מופלית לרעה. הכיוון הזה של מאז עם מניעת הטבות סחר מהשטחים שבמחלוקת שלנו, לא קורית ביחסים עם מרוקו למשל וסהרה המערבית. שם מצב דומה, כיבוש, והאירופים מחדשים את ההסכמים איתם, לוחצים, גם למרות פסקי דין של בית המשפט שלהם. כלומר, זו מעצמה שפועלת לפי אינטרסים. ואם אני אגיד לך, בסדר, אנחנו לא נשנה אותם. אנחנו צריכים לנסות למצות את הטוב. נכון. מה במסגרת הפרדיגמה הזאת, כמו שהצגת אותה, עדיין, אם היית עכשיו יועצת לראש הממשלה, היית אומרת לו, תעשה XY כדי להרוויח Z. אז קודם כל, אני חושבת שדבר מאוד חשוב שצריך אולי לנער במידה מסוימת או להתעורר, כי אני מרגישה שיש עם השנים איזושהי ירידה, ירידה בתקווה ביחסים בין ישראל לאיחוד. אני שומעת קולות של הכל פוליטיקה, ממילא אין מה לעשות, תמיד יבוא הנושא הפלסטיני. לא נכון. במובן הזה, מי שאני קוראת לזה כיפאון, זה במידה מסוימת הליכה אחורה, במיוחד עוד פעם לאינטרס הישראלי. לדוגמה, בסביבות 2013 התבשל כבר במטבח האירופי תקנות מיוחדות בנושא מניעת מענקים לישראל, אם זה נוגע לשטחים. נכון, במסגרת הורייזן 2020 המפורסם. לא קשור למדע. מענקים cross the board, לכל אורך הגזרה. עכשיו, זה דבר בעייתי מאוד מבחינת ישראל, ויש בהחלט דעות בעניין הזה, שאם היינו מתעוררים בזמן, היינו יכולים לרקח את התקנות מהסוג הזה. 2015, אך ורק כלפי ישראל, עוד פעם, אני מדגישה את עניין האפליה, שבעניין שנהיה מודעים, לא שזה משנה. הסימון מוצרים מהשטחים. זה התחיל ב-2015, אך ורק לגבי השטחים הישראליים. זה המשיך שנה שעברה פסק דין פסגות, ששם מאשרים בפירוש שלא מספיק סימון שזה מגיע מהשטחים, כדי לא לפגוע בפלסטינים, שגם הם בשטחים מייצאים לאירופה, צריך לסמן שזה made in התנחלויות. עכשיו, ברגע שמודעים לעובדה שהאירופים ממשיכים בעבודה בירוקרטית, איטית, כמו שהם, הכל איטי, זה גוף בירוקרטי ענק, והכיוון לא משתנה במובן הזה, ולא יעזור הבית משפט שלהם, ולא יעזור כלום. אז אני אומרת, קודם כל, מודעות. עכשיו, בנוסף, גם פעילויות מבורכת, למשל, של שר החוץ גבי אשכנזי, שאנחנו רואים שמנסה בהחלט, בצורה ברורה, לעורר את הסכם האסוציאציה, אם הזכרתם, שמאז 2012, כמדומני, לא התכנסה מועצת האסוציאציה, שזה מפגש בדרג בכיר, פוליטי, של לקדם את הנושאים שקפואים, לצערנו. בהסכם הזה, זה עדיין לא קרה, ונראה שזה מתקרב. אבל אני לוקח תחשו לפרקטיקה. את אומרת, בסדר, תקראי לזה אובססיה, הם יגידו שזה זכויות אדם, לא משנה. הם בעניין ההתנחלויות, הם רוצים לסמן, הם רוצים בעצם לצייר את הקו הירוק, נכון? אנחנו מנסים להעלים אותו, והם רוצים לצייר את הקו הירוק, רק שנייה. ואז השאלה שלי, מה לדעתך ישראל יכולה לעשות אחרת ממה שהיא עושה היום? להסכים לזה, לא להסכים לזה, מדיניותלי ספיקינג. ב-2004 ישראל נכנעה דרך אגב. ישראל הסכימה לסמן. עד אז היה מאבק איתנים. ובגלל הנזקים שנגרמו לנו, אנחנו הקטן בעניין, הסכמנו. זה לא פתר את הבעיה. ואני מזכירה שבפסק הדין הזה משנה שעברה, הפרקליט הראשי של בית המשפט של האיחוד האירופי, וכואב לי לומר את זה אפילו, התבטא בצורה שישבה את ישראל לדרום אפריקה. כלומר, המצב לא משתפר ואסור להתעלם מזה.
פתרון קסם אין. מה שהדרכים שכשאני שירתתי במשרד המשפטים, הדרך הפרגמטית לעבוד לאט כמוהם. כלומר, לפתוח את הסכם האסוציאציה, לראות את הפוטנציאל הלא ממומש, איפה אפשר להתקדם באינטרס משותף עם האירופים, שלא יעצר על ידי הנושא הפלסטיני. למשל, לאחרונה מדובר הרבה על שיתופי פעולה בנושא אנרגיה. בנושא השקעות, זה התחום שאני מתמצאת בו, נושא השקעות בינלאומיות, האיחוד האירופי הוא נושא הדגל, הוא המשקיע הגדול ביותר בעולם, השקעות זרות, ישראל גם, זה תחום נורא חשוב בשבילה. כמה שיותר להתקדם בנושאים הללו, וזה הכיוון. תכף נחזור להמשך הדיון, אנחנו רוצים לעשות הפסקה קטנה, כדי לשמוע על המאבק בתנועת ה-BDS, תנועת החרם נגד ישראל, ומי שמובילה מאבק כזה בחקיקה בגרמניה, היא גטה קונמן, היא סגנית ראש מפלגת ה-CDU-CSU בחברת הבונדסטאג שם בגרמניה, הנה. BDS Bewegung entschlossen entgegentreten, Antisemitismus bekämpfen. Diesen Antrag haben wir im Mai letzten Jahres mit der großen Mehrheit des Deutschen Bundestages auf den Weg gebracht. Das war ein richtiger und das war ein wichtiger Schritt. Denn BDS ist keine Kritik am Staat Israel. Die wäre legitim. BDS ist demgegenüber antisemitisch. Dies erkennt man auch daran, dass in Israel lebende Muslime von Boykotts explizit ausgenommen werden, dass aber jüdische Künstler, die außerhalb von Israels leben, genötigt werden, sich vom Staat Israel zu distanzieren, sonst wären ihre Veranstaltungen boykottiert. BDS ist eine antisemitische Bewegung. Ihr Ziel ist nicht der Frieden im Nahen Osten, sondern die Auslöschung Israels. Deshalb sage ich persönlich, sagen wir als CDU-CSU-Bundestagsfraktion, es darf keinen Platz und keinen Raum für BDS geben. Nicht in öffentlichen Einrichtungen, Schulen, Universitäten oder Kirchen. Wir dürfen keinen Platz für Antisemitismus lassen. Und deshalb BDS entschlossen entgegentreten. דן מרידו, חוזר אליך. שמענו גם קודם בתחילת הפאנל את שר ההתיישבות צחי הנגבי, איש הליכוד, שאם נתמצת את דבריו, הוא אומר, חברים, אירופה הכל פוליטי, הם פרו-פלסטינים, אין לנו מה לעשות, ולא צריך להתאבד ולהתנפץ על הקיר הזה. יש לנו את ארצות הברית, היא המעצמה הגדולה בעולם, ואני שואל אותך, בהמשך למה שאמרת בתחילת הדיון שלנו כאן, מה ישראל יכולה לעשות אחרת? בהינתן והמצב הוא המצב. ישראל לא מחזיכה מחר את כל יהודה ושומרון, ואצל האירופים זה לצנינים ביניהם. אני חולק על התיאור של המצב הפסלי הזה, שאין דרך למנוע, לברוח ממנו. קודם כל צריך לזכור, אירופה נלחמת בתוכה. מי היא אירופה? האם אירופה היא מה שקורא אדון אורבן, אי-ליברל דמוקרסי? זה אירופה. דמוקרטיה לא ליברלית, יש לזה שמות אחרים, ויש לו שותפים רבים שגדלים במקומות שונים. או שאירופה היא אירופה היפה, הטובה, שדיברנו עליה קודם. זאת שאלה שלא פתורה. האם אנחנו צריכים להיות עם הצד הזה או הזה שם, דעתי ברורה בעניין זה. אבל גם לגבי שאלה של הפטליזם הזה, הם נגדנו לא יעזור כלום, אני חושב שזה לא נכון. אירופה, לפי דעתי, באופן כללי, תומכת בישראל כמעט בכל עניין מול הסורים. מול האיראנים הם היו איתנו. ההתפעלות מהטכנולוגיה הישראלית, מהיזמות, הסטארט-אפ ניישן, תראה את זה באירופה בכל מקום, תראה צעירים אירופאים באים בתיירות לישראל, מתים על תל אביב. ישראל היא מודלת דברים מאוד יפים, להפך, הדרישות ממנה הן גבוהות יותר מאשר ממרוקו מוסרה, בגלל המעמד המיוחד של ישראל כסיפור של עשיית צדק היסטורי לעם היהודי ש... נשחט באירופה. לכן יש איזה רצון לראות בנו משהו יפה. יש נושא אחד בלבד, אחד בלבד מכל הנושאים, שבו אירופה לא מסכימה איתנו באופן כולל, וזה הנושא הפלסטיני. אגב, לא בגלל המצב, אלא זה מקבל עליות וירידות לפי השאלה אם ישראל רוצה לפתור אותו או לא. כאשר בישראל נוצר רושם, שישראל עושה כל מה שהיא יכולה כדי לפתור את האנומליה הזאת, וזה אנומליה, גם היא מוצדקת והיא מוצדקת, אבל... ואומרת, אנחנו מחפשים פתרון, זה קרה לנו בממשלות שונות, הלחץ האירופאי וגם ה-BDS היו הרבה יותר חלשים. כאשר יש תחושה שישראל במעשיה
אומרת, אנחנו לא הולכים לוותר על השטחים בגלל ביטחוננו, אבל לא ניתן להם זכויות, כי אחרת מה יהיה עם היהודיות? זה נוגד כל ערך אירופאי. אפשר, כמו מנחם בגין, להגיד, נקבל את הכל, ניתן להם זכויות לכולם, אפשר להגיד, נחלק, אבל גם מזה וגם מזה לא הולך. ולכן השאלה היא, אני לא יכול לפתור את הסכסוך היום, אני חושב שאף אחד לא יודע לפתור אותו, ניסינו ולא הצלחנו. אבל יש הבדל עצום אם ישראל נתפסת כמי שרוצה לפתור אותו באופן סביר, לבין מי שנוח למצב הנוכחי שהוא נוגד את הערכים הבסיסיים. אז זה דבר שני שצריך לומר. מעבר לזה, הדברים נכונים, יש הרבה נושאים שבהם יש שיתוף פעולה ישראל-אירופאי, ואפשר לפתח אותו, גם כלכלי, גם מדיני, גם תרבותי. אני יושב כבר כ-12 שנה כנציג ישראל בוועדה האירופאית לדמוקרטיה ומשפט, כוועדת ונציה. ואני מוכרח להגיד, שם באמת אתה רואה איך נעשה משפט אירופאי, הוא נעשה גם בשטרסבורג ובית הדין האירופאי לזכויות האדם, הוא נעשה גם בוונציה, בוועדה של democracy through law, דמוקרטיה דרך משפט, ואתה רואה שאנחנו, דעתנו נשמעת, ואנחנו משתתפים בזה. יש נושאים שונים ורבים שכל ישראלי יודע, שאירופה היא קשורה אליו באיזושהי דרך. אני חושב שלא צריך להרים ידיים, לא צריך לזלזל באירופה, גם מן הטעם הפרקטי הבא. אמריקה איתנו אמר מי שאמר, תמיד? הרי לפני כמה שנים הייתה אמריקה שדרשה מישראל דברים שישראל התנגדה להם. הנשיא רייגן, הרפובליקאי, עם תוכנית רייגן מ-82, המריבה הגדולה של רבין עם הנשיא קרטר בזמנו, והיו גם נשיאים כאלה ואחרים. כמובן, כאשר ממשלת ישראל של הליכוד, עם שרון בראשה, הסכימה למדינה פלסטינאית, אמריקה עם בוש שלה נכבדה איתנו. זה לא שאמריקה תמיד איתנו. היום יש נשיא כזה, אני לא אכנס לתאר אותו, ויש בחירות עכשיו ולא נכנס לזה. מחר יכול להיות נשיא אחר. זה לא שאמריקה איתנו ועל אירופה אפשר לוותר. הסין איתנו ורוסיה איתנו, כולם איתנו, על אירופה נוותר, לא נכון. אירופה היא גוף חשוב מאוד, שמתפתח תורת חיים שלמה, הקשר המסחרי, הקרבה הגיאוגרפית, ההיסטוריה, מאוד חשוב. שום דבר, לא רק אירופה, כמו לא רק אמריקה, כמו לא רק סין, כמו לא רק הודו, אבל אנשים רציניים לא מסתכלים על זה דרך פריזמה אחת. אירופה היא אחת מהן, ואפשר וצריך לפתח את הקשרים איתה, ולהתווכח איתה כשלא מסכימים, ולעמוד על שלנו. אבל יש פוטנציאל עצום ליחסים בין ישראל לבין אירופה. אנה עזרי, מבלי להיכנס כמובן לשאלות פוליטיות, ואת עובדת מדינה, האם בחודשים האחרונים שאנחנו רואים הסכם עם בחריין ואמירויות, ועכשיו סודן, ויש איזה רוחות שלום באזור, את מרגישה שאירופה רואה בישראל, אפרופו הדברים של מרידור, כמישהי שחותרת לשלום, או שהנושא הפלסטיני הוא לגמרי מנותק מזה, ולא משנה כמה הסכמים נעשה אחרים. אני שואל איך את רואה אותם, לא את עמדתך. איך הם רואים אותנו? איך הם רואים אותנו? האם זה משנה משהו בפרדיגמה עליה דיברנו, או שכל עוד שכם במצב של שכם זה לא יעזור? אני בחודשים האחרונים רואה הבדל מאוד גדול, שינוי שקורה לנגד עינינו. כל עוד היה שיח סיפוח כמרכז השיח האזורי שלנו, אני הסמנכ"ל הממונה על קבלת התלונות האירופיות, אז הייתה שרשרת של דמרשים כלפינו. ברגע שהשיח עבר, זה נשמע יותר טוב באנגלית, from annexation to normalization, מסיפוח לנורמליזציה, והסיפוח יורד מהבמה, הם היו מאוד רוצים שגם נצהיר שזה יורד לנצח, זה לא יקרה. השיח עם האירופים משתפר באופן משמעותי ביותר. אחת הדוגמאות לכך זה שלפני כחודש שר החוץ אשכנזי הוזמן לראשונה לפורמט לגמרי הפורמלי שקוראים לו גימני, של מפגש שנתי של שרי חוץ אירופים כאורח של כל שרי החוץ, והאווירה שם הייתה מצוינת. יש לנו גם בכפוף לקורונה די זרם של שרי חוץ שמגיעים הנה. פעם אנחנו דוחים בגלל קורונה, פעם הם דוחים, אבל למשל מחרתיים צריך להגיע שר החוץ האיטלקי, ההידברות היא רצינית. ואני רוצה גם לנושא החוזי והתמונה שאנחנו ככה אוהבים לתאר אותה כשחורה. אם נלך לשיתוף פעולה לניצול קרנות אירופיות להורייזן, שעוד מעט צריך להתחדש,
החוקרים הישראלים, כמות הפרויקטים הישראלים בממוצע עולה על על פרויקטים מכל מדינה אחרת. זאת אומרת, אין התנגדות אירופית לישראלים ככאלה, יש שיתוף פעולה עם אירופה, צריך להידבר, וצריך לדעת גם לנהל את הוויכוח. אנחנו לא נפתור את כל הבעיות, אבל אפשר לנהל את הוויכוח, וצודק דן מרידור כשהוא אומר שכשאנחנו נראים מעוניינים בהידברות עם הפלסטינאים, זה מסייע לנו מאוד, כולל כרגע, כאשר באירופה מבינים שכדי להידבר עם הפלסטינאים צריכים צריכות להיות בחירות בשטחים וכו' וכו', השיח משתנה ברגע שאנחנו עוברים מסיסמה אחת של סיפוח לסיסמה של, או לדיבור על הידברות. אני רוצה לנצל את השיחה איתך, אנחנו מדברים על אירופה כאיזה מין גוף הומוגני, אחד, אירופה, והוא ממש לא. ואני רוצה לשאול אותך שוב, שוב, בעיניים של היזם הישראלי הצעיר, האקדמאי, איש החינוך, איש התרבות, אם את יכולה לתת לנו סימנים בתוך אירופה, זאת אומרת, האם יש עדיין מקומות, אני הייתי לפני כמה שנים ככתב מדיני בליטה, ובין היתר השגריר ריח אותנו, ונדהמנו באמת משיתוף הפעולה או מהפוטנציאל דווקא עם ליטה, חינוכי, תרבותי, אקדמי. ובדרך כלל כשאנחנו מדברים אירופה, אנחנו מדברים, את יודעת, על החמש הגדולות, כן? צרפת, בריטניה, גרמניה, ספרד, איטליה, נגיד. האם יש אזורים כאלה לא ממומשים, כן? שדות לא חרושים, אמרנו, במדינות שאנחנו פחות שמים להם לב? האם את יכולה לתת לנו כמה דוגמאות למדינות עם פוטנציאל, שבדרך כלל באינסטינקט אנחנו לא מסתכלים עליהם? אחד, האם אני צריכה להסתכל על גוש ולא מדינה, מדינה זה מדינות החדשות באירופה, מצטרפות ממזרח אירופה שהצטרפו לאירופה, ששם יש קו די מסובך של יחסים, כי אין להם, הם מעריכים מאוד את ישראל, לפעמים חלקם אפילו מעריצים את ישראל כמדינה שהצליחה. איזו מדינות למשל? החל מליטא, פולין, פולין, כל המדינות, רוב המדינות בבלקנים וכו'. זה מדינות שאפשר לשתף איתן פעולה באופן מאוד מאוד משמעותי בהמון תחומים, והמון נוגדנים שקיימים באירופה הקלאסית, נקרא לזה, לא קיימים. אנחנו למשל בתקופה של שהייתי בשגרה בפולין, פתחנו את כל התחום של שיתוף פעולה הייטקי, זו מדינה מאוד גדולה, וזה עבד לנו בלי נוגדנים מאוד, מאוד מאוד בקלות. בגוש הזה יש בעיה אחרת. וזה גם בליטא וגם בפולין וגם במקומות. זה הוויכוח ההיסטורי הגדול שאי אפשר לפתור אותו. אי אפשר לפתור, אי אפשר לסגור. את מדברת על חלקם אני מדברת יותר על הנרטיב הנוכחי שלהם, על חלקם בשואה, וזה נושא הזה כל הזמן קיים, אבל הוא לא פוגע בשיתוף הפעולה מול המדינות בכל התחומים. אני לא מכירה פסטיבל מחול פולני שלא מזמין ישראל, הם פשוט לא יקרה. כן, יפה. דוקטור פריד דבריס, דיברנו קודם על ענייני הסכמי האסוציאציה וסימון מוצרי התנחלויות. האם באיזשהו אופן אירופה, הוקטור אליו היא הולכת, כמו שאת רואה אותה, כמו שאת רואה אותו, את הוקטור, היא יותר הסכמים כאלה של אסוציאציה. זאת אומרת, היא יותר קשרים גלובליים, מסחר, תרבות, מדע, אקדמיה. האם פה את מזהה ואומרת, חבר'ה, תסתכלו על הרדאר לאן הוא הולך, אנחנו יכולים הרבה מאוד להרוויח, שוב במנותק כרגע מהשאלה הפלסטינית פוליטית שעליה דיבר. חד משמעית כן. כלומר, הסכם האסוציאציה, אני מזכירה שהוא מ-95, נכנס לתוקף רק ב-2000 בגלל בעיות פוליטיות כבר אז, ומאז חלקים גדולים ממנו, יש בהם פוטנציאל אדיר להסכמים נוספים, כמו שאמרת. חלק מזה לא מתממש.
וזה חבל מאוד. אתה רואה במקביל שמדינות ממזרח אירופה, שחלקן עוד לא חברות באיחוד האירופי, מקבלות הסכמים כבר של דור מתקדם, אסוציאציה 1 או 2 או 3, יש לזה שמות אחרים, קואופריישן, הסכמים הרבה יותר מתקדמים שישראל לא מקבלת. אז במובן הזה יש לנו המון המון דרך, כברת דרך מאוד חשובה להתקדם. עכשיו בעניין הזה, אם יורשה לי גם באמת להתחבר לנקודה מאוד חשובה שדן העלה, זה ישראל באמת, כמו שאומרים אנשים באנגלית, לא צריכה לשים את כל הביצים בסל אחד, וזה לא רק אירופה. מצד שני, באותו הבל פה צריך להדגיש שאי אפשר לוותר על היחסים עם אירופה מבחינת ישראל, גם מפני שזה שותף הסחר מספר אחד או שתיים שלנו, גם מכל הערכים המשותפים, מכל הדברים האלה. כלומר, אין לנו את המותרות לשבת על הגדר ולחכות ולא להיות פעילים בכל הדרכים שהוזכרו כאן. עכשיו, בנושא הדיפלומטי, אם יורשה, אז יש באמת את הכיוון המאוד חיובי של להידבר וזה, ומצד שני יש גם דעות מעניינות, אני לא מכריע לא לכאן ולא לכאן, אבל יש בהחלט את הדעות שאומרות, שבשיח מותר להיות יותר אסרטיביים, שלא לומר תוקפנים, במובן המשפטי כמובן. להזכיר להם, יש דברים מסוימים בהסכמים שאתם לא לגמרי מכבדים לפי משפט הסחר העולמי, יש דעות שאפשר להגיע לטריבונלים בינלאומיים, אני חושבת שזה רחוק מלהתממש, אבל יש גם את הכיוון הזה. בכל מקרה, אני חוששת שהכיוון שמדי פעם ראינו בשנים האחרונות של התקרבות ישראלית, דווקא לחלקים שאנה הזכירה, כמו הונגריה, אורבן וכדומה, אני חושבת שזה לא משחק בסופו של יום לטובתנו באיחוד האירופי. אנחנו לקראת סיום, ובכל זאת אני רוצה ככה משפט אחד מכל אחד מכם, צופה פני עתיד. 5 שנים היום, 10 שנים מהיום, האם אתם רואים שיפור משמעותי ביחסי ישראל-אירופה, או שהכיוון, המגמות בשני הצדדים, מקשות עליכם לראות שיפור חיובי שכזה, דן? אני משתדל להימנע מלחזות את העתיד. אני שואל את עצמי לא מה יהיה, אלא מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו שחקן, זה הציונות, אנחנו לא רק אובייקט, אנחנו גם סובייקט, אנחנו עושים דברים. ויש לנו כוח לא מבוטל, ואני חושב שאנחנו צריכים לראות את האינטרס של ישראל בראש. והאינטרס של ישראל הוא יחסים בינלאומיים בכל ההיבטים שלהם, הכלכליים, הדיפלומטיים, הביטחוניים, במובן רחב וארוך טווח. רחב, כלומר, לא רק, נניח, אמריקה. אני זוכר זמנים, אתה עוד לא נולדת, אני חושב, כי אתה בחוץ העיר, כשאמריקה לא מכרה לנו כדור אחד של נשק, הנשק כולו, חיל האוויר כולו היה בנוי אל נשק אירופאי צרפתי. מטוסי מיסטר ואורגן וסופר מיסטר ומיראז', וכך ניצחנו בששת הימים. לא היה אמריקה, לא הייתה קיימת. אמריקה באה אחר כך. הדברים משתנים, צריך להיות גם רחב וגם ארוך טווח. ואירופה תהיה כאן, ואירופה קשורה איתנו ואנחנו איתה, כמו שאנחנו מקיים יחסים חשובים מהן כמו תאם ארצות הברית, ומפתחים יחסים עם רוסיה ועם מזרח אירופה, ועם מזרח בכלל, סין והודו, מדינאים, להבדיל מפוליטיקאים של הרגע, צריכים להסתכל לטווחים יותר ארוכים ויותר רחב. ומה צריך לעשות? צריך לפתח את הקשרים האלה, ועם אירופה הפוטנציאל גדול. אנה, דן סתר את דברי המראיין, שזה דבר שלא יעשה, אז אני אשאל בכל זאת, את אופטימית או פסימית? אני מטבעי אופטימית, וגם אני חושבת שכפסימיסט מאוד קשה לעבוד במקצוע שלנו, כי זה הידמרות. אני חושבת שהבעיות לא תיעלמנה, זה מאוד כפוף למה שיקרה במדינת ישראל עצמה. אבל שירתתי פעם כשגרה במדינה מאוד קטנה שקוראים לה רוסיה, ובמדינה הזאת, המדינה הזאת אף פעם לא חשבה שיש איזושהי מדינה לא חשובה. משום מה לרוסיה הקטנה, חשוב לנהל את יחסיה לטוב ולרע עם כל מדינה בעולם. בוודאי אנחנו, שקשורים בטבורנו, לא רק האידיאולוגי והמעשי, התיירותי, אבל גם המסחרי לאירופה, צריכים לעבוד על כל השכבות האפשריות, בין ביחסים כלפי כל מדינה ומדינה. הוא רוצה גם להגיד שלא צריך גם להרים ידיים עם 5 הגדולות ועם אירופה הקלאסית. ואנחנו צריכים לעבוד ולעבוד למען גם הסכמים טובים לישראל, גם הידברות טובה עם ישראל. וכרגע, אם אני מסתכלת עשור קדימה, מאוד חשוב לשמר את ההידברות עם הדור הבא של האירופאים.
דוקטור רחל פרידה וריס, מילה לסיום. אם יש דבר אחד שהיו אומרים לך, תבואי, תמליץ לנו ממשלת ישראל לעשות בשנים הקרובות מול אירופה, מה הוא היה? קצרה. אז קודם כל, השאלה, אתה שואל על עוד 5 שנים. אז את האיחוד האירופי בעצם הסטודנטים שלי קברו ברגע שהיה ברקזיט, כבר אמרו לי, לא תהיה לך עבודה. והנה הוא ממשיך. אני מקווה מאוד שהאיחוד האירופי קודם כל ימשיך ויתחזק בפעולות שלו. מבחינת ישראל, אני חושבת שאנחנו יכולים ללמוד מהם מבחינה מנטלית, שלא של זבנג וגמרנו ותוך 5 שנים הכל יהיה או שחור או לבן, אלא עבודה סיזיפית במידה מסוימת, מסודרת, לחפש כל פרצה אפשרית להתקדם ולא לפספס, ובוודאי לא לשבת על הגדר. אוקיי, ניסינו ככה לעמוד על האתגרים וההזדמנויות בכל הנוגע לאירופה. נראה לי שהסכמנו שישראל די חייבת את אירופה ואסור לה לוותר עליה, ומצד שני יש עוד הרבה מה לעשות והרבה פוטנציאל. אני רוצה מאוד להודות לכם, דוקטור רחל פריד דה וריס, תודה רבה. דן מרידור, תודה רבה לך. אנה עזרי, המון המון תודה. נתראה כאן כשנחגוג את שיתוף הפעולה הפורה בין ישראל לאירופה. תודה רבה. תודה לך מאוד. Thank you very much to all of you for joining us today and tapping the potential of Europe-Israel relations. I look forward to continuing this dialogue soon in the future. Thank you all for participating in this discourse. Let me conclude the event with a modified quote from Minister of State Dr. Florian Herrmann. For Israel and Europe, the best way to foresee the future is to shape the future themselves. Thank you very much. Laila Tov. Guten Abend and goodbye from Tel Aviv.